כולנו כאן, כי אנחנו גרים במזרח התיכון, ולא דונלד טראמפ. דונלד טראמפ הולך ובא. אנחנו נשארים כאן. הסיבה שמשקיעים כל כך הרבה מאמץ בלהשתיק אותנו, בלבטל אותנו, ולהגיד שמה שאנחנו עושים זה לא חשוב מצד אחד, אבל מסוכן ומפחיד וחייבים לעצור אותו מצד שני, היא שההתנגדות לכיבוש זה הדבר הפטריוטי ביותר, החשוב ביותר והצודק ביותר שאפשר לעשות כל שנה וכל יום, ובגלל שזה צודק, זה המאבק שגם ינצח. עצם העובדה שאנחנו החיילים שהיו שם, שראו את הדברים, שעשו את הדברים בעצמם, זו הזכות והמחויבות שלנו לשבור שתיקה ולספר מה קורה שם, במטרה חד משמעית וברורה להוביל לסיום הכיבוש. אנחנו באים מגישה של זכויות אדם, ומתוך הזווית הזאת אנחנו אומרים שיש כל מיני פתרונות פוליטיים למציאות הנוכחית, מדינה אחת, שתי מדינות, חלופות אחרות, זאת לא שאלה, זכויות אדם הבחירה בין החלופות הללו, אבל מה שברור זה שמציאות של המשך הכיבוש היא מציאות שלא מתיישבת עם זכויות אדם. החדשות הרעות שלרוב הציבור בישראל לא אכפת מה שקורה בשטחים. החדשות הטובות הן שלרוב הציבור לא אכפת מה שקורה בשטחים, גם לא אכפת מהמתנחלים, הם פחות מ5% מתושבי ישראל בכלל גרים בהתנחלויות, וביום שבעזרת השם נחתום ונגיע להסכם, הציבור יתמוך בזה ונתגבר גם על הקושי, גם אם יהיו שם עוד 100,000 איש. אני חושב שבג"ץ הוא המכשיר היעיל ביותר שמחזק את הכיבוש, מאריך את ימיו, עושה לו החייאה, הוא הכשיר גירוש, הפקעה, הרג, חיסול ממוקד, סיכול ממוקד. אין עוולה מעוולות הכיבוש שלא הייתה עוברת אם לא הכשר כיבוש לרבות עינויים. ואז אני מביט על ההחלטות של שופטים בארצות הברית בימים האחרונים, ואני אומר איפה הם ואיפה שופטי בג"ץ. תודה רבה. נסיגה חד צדדית שכבר נוסתה, לצערי הרב היא נכשלת, היא לא נכונה, היא בסופו של דבר סוג של כיבוש אחר. נסוגנו מרצועת עזה ועדיין אנחנו יודעים שיש שם כיבוש, מכיוון שאנחנו סוגרים את רצועת עזה ואת עזה ולא מאפשרים להם יציאה לא לים, לא לאוויר וגם לא ליבשה. ולכן יציאה חד צדדית היא לא פתרון. הביקורות הגוברות בשנים האחרונות על הקלות במוציאים ילדים מחזקת הוריהם לפנימיות, אומנה או אימוץ, הובילה את אגפי הרווחה להקים מרכזי הורים ילדים כחלק מהשירותים החברתיים ברשויות המקומיות. אם יתמזל מזלם, הורים לילדים בסיכון יקבלו הזדמנות לזכות בטיפול משפחתי וליווי מקצועי בתוכנית עם הפנים לקהילה. אמרו לנו להרחיק ילד מהבית ולגורל שלו, אחר כך לא ידענו, של משפחה מאומצת או של פנימיה, לא ידענו. מה קרה? בעיות בלימודים, בעיות בקשר בין החברים, בקליטה בבית ספר. בעקבות תלונות מבית הספר על הידרדרות בתפקודיו של בנה, הוצא לנטלי טיפול משפחתי במרכז הורים ילדים בראשון לציון כהזדמנות אחרונה לפני הרחקתו מחזקתה. משפחות שמגיעות אלינו, אז הם נוראים מבחינתם, שאומרים להם שהילד, אם לא יקרו שינויים בתקופה זמן שניתנה להם, אז הם יחזרו לוועדה, והוועדה תקבל איזשהם החלטות על מסגרות חוץ ביתיות. אלכס לקח את בנו תחת חסותו לאחר 6 שנות גירושים. יחד הם מקבלים הכוונה לחיים משותפים. לפני איזושהי שנה ומשהו, פשוט התחיל לדרדר ברחוב. לא רוצה להיות בתוך הבית ביחד עם האמא, והגיע מצב שאי אפשר לסבול, זה כואב לב. האמת, אני פחדתי. זה ילד שלי, אמרתי, אני צריך לעשות את זה, חייב. נטלי, אלכס והורים נוספים קיבלו לא רק גלגל הצלה מפני הוצאת ילדיהם מחיק המשפחה, אלא גם ארגז כלים להמשך הדרך. הם מטופלים על ידי מרכז הורים ילדים כחלק מהתוכנית עם הפנים לקהילה. התוכנית עם הפנים לקהילה התחילה בשנת 2004, אבל מאז היא הפכה למדיניות. כשהתפיסה הבסיסית של המשרד שמקומו של הילד, המקום הטבעי שלו הוא בחיק משפחתו. בתחילת התוכנית עם הפנים לקהילה, כ-45% מהכספים שהוקצו להוצאת ילדים מביתם הועברו להשקעה בתוך הקהילה.
ההצלחה לא האריכה ימים, והכוונות הטובות התמוססו בדרך. ב-2011 משרד הרווחה קיצץ בהקצאת המשאבים עבור פיתוח שירותים בקהילה. בראשון לציון ישנם כ-1,000 ילדים בסיכון. כולם היו יכולים להפיק תועלת מרובה מטיפול משפחתי במרכז הורים ילדים, אך תקצוב מועט מגביל את המרכז לטפל רק ב-100 נפשות בשנה. גיהנום מלא אדמות, זה מה שעובר עליי שבוע ללא ביתי. מי מכסה אותה? מי זה שמלמד אותה? מי זה שמדבר איתה? מזלה של אתי לא שפר עליה. במקום מגוריה לא קיים מרכז הורים ילדים שנותן מעטפת כמו זו שבראשון לציון. במקום זאת, הרווחה הציעה לאתי טיפול עם ביתה הקטנה במרכז לבריאות הנפש של משרד הבריאות. כשביתי הייתה בכיתה א', אני הוזמנתי לרווחה. זרקו לי כבדרך אגב ובזלזול מה איזה פתק על השולחן וטענו שאני ארוץ לרבי מברך עם ביתי, שהיה ידוע לי שברבי מברך יש מבנה שנותן טיפול פסיכיאטרי אישו לאנשים. אז לא הלכתי. מכיוון שאתי לא הלכה לטיפול המוצע והמצב של ביתה החמיר, היא נלקחה ממנה לפנימיה. פרופסור אסתר הרצוג מהעמותה לזכויות ילדים הורים טוענת שלרווחה אין כוונה אמיתית לשיקום ילדים בסיכון בתוך הקהילה. אם הייתה פה מדיניות של מה שמשרד עבודה והרווחה קרה ב-2004, הם הוציאו חוברת אז, שנקרא עם הפנים לקהילה. ואם הם היו באמת ממשיכים, והם התחילו בזה, והכוונות של אלה שיזמו והגו את התוכנית היו כנות, אני מאמינה. אבל אם הם באמת היו ממשיכים עם זה, אז הסיפור היה נראה אחרת לגמרי. אני קראתי פרוטוקול של הכנסת, שבו מנהלת מחלקת הרווחה בראשון לציון, אומרת, טוב, אצלנו ראש העיר לא רוצה להוציא ילדים, ואז כולם מתיישרים, הם לא מוציאים ילדים כמעט אולי. אף אחד שם בתוך הוועדה לא רוצה לשמוע אותה, ממש משתיקים אותה. ולאיפה הולכים התקציבים? הם הולכים לעוד ועוד מכסות של הוצאת ילדים, כי הלובי של אותם ארגונים של מועצה לשלום הילד והמועצה לילד החוסה, הלובי שלהם מאוד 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 חזק. בראשון לציון, המגמה היא נגד הוצאת ילדים מביתם. מאז 2011, העירייה מחזירה לרווחה את הכסף שנשאר להם מהתקציב, שמיועד להוצאה חוץ ביתית. בזמן שילדים בסיכון נותרים בביתם ללא טיפול קהילתי נאות. יש לנו רשימת המתנה גם לפה למרכז הזה, גם למועדוניות יש לנו רשימות המתנה אדירות, על כל נגיד ילד שאנחנו מקבלים יש עוד שני ילדים שנותרים בהמתנה. כיום, כעשור לאחר יישום התוכנית עם הפנים לקהילה, שליש מהרשויות בארץ אינן מפנות תקציבים שיועדו להוצאה חוץ ביתית לטובת טיפול בילדים ובמשפחות בתוך הקהילה. משתמע שגורלו של ילד בסיכון תלוי בראש ובראשונה במקום מגוריו. הבת שלי בת 10, חייכנית, ילדה מקסימה, ואנחנו מחכים לה בבית. עצי האורן הסבוכים כאן ביער מסתירים מהציבור הישראלי סוד. סוד שאריק אדר, בנו של חסיד אומות עולם, החליט לחשוף בפנינו. את היער נטע הקרן הקיימת לישראל לכבוד אביו, בסטן יאן אדר, שהציל מאות יהודים במלחמת העולם השנייה ונרצח על ידי הנאצים. 1,100 עצים ניטו על חורבות הכפר הפלסטיני, בית נטיף. בבית נטיף עצמו היו בו כ-2,500 תושבים, שהגרו עד 1948. היו בו כ-500 בתים. כולם הרוסים לגמרי, חוץ מכמה שרידים. אנחנו בעצם בתוך בית הקברות. הרוב המוחץ של הבתים היו כאן על הגבעה הזאת וגם על המדרון מסביב. בבעלות תושבי בית נטיף היו כ-45,000 דונם אדמה. מסתבר ששממה לא הייתה כאן, כפי שנהוג לספר וללמד, אלא כפר שוקק חיים שמדינת ישראל החריבה וגירשה את תושביו. There was no desert here. There was a thriving Palestinian community, a community which was forcefully expelled. The trees planted in my father's name
a man who stood up for to defend basic human rights. We never had a chance to ask him what he would have made of all this, but I'm fairly certain, based on what he stood for, he would have been upset by this travesty of truth and justice. The JNF stands to be accused of being complicit in ethnic cleansing, and I am ashamed to see my father's name tied to it. הפרקטיקה של קקה לגייס תרומות מיהודי העולם לשם נטיית יערות על חורבות כפרים פלסטינים מתחילה להיחשף. כך לדוגמה בשנת 2015, משלחת של יהודים מדרום אפריקה הגיעו להתנצל בפני פלסטינים תושבי הכפר לוביה, שנמצא כיום מתחת לשורשי העצים של יער לוי. This village of Lubia was a place of life, dwellings of families, planted trees, water wells and houses of prayer. Your children from the South African diaspora came to this place, this village of Lubia, to confess a sin which was done inadvertently by us. The money that we donated to the JNF bought the seeds that grew into these trees that cover your houses, your wells, and your sacred places. Such a contribution was made prior to my understanding the true and hidden role that the JNF has played in Israel-Palestine. Instead of covering up its sins by means of the JNF, instead of denying its past, it would help if Israel finally stood up and acknowledged the sins it committed in its creation, expressed remorse in the best Jewish traditions, and would seek atonement by trying to undo the injustices done to the Palestinians. I hope to live and see a Truth and Reconciliation Commission in Israel-Palestine. If so, I'll come and rejoice and plant another 1,100 trees in Israel. אני אפתח בכמה עדויות. אנחנו בעצם עמותה מה שעושה אוספת עדויות של משפחות מזרחיות, בעיקר משפחות תימניות, אבל גם משפחות מזרחיות אחרות ומשפחות מהבלקן. אני פשוט אפתח בשלוש עדויות שאני אקריא. הראשונה, אני הייתי בהיריון בחודש 9 עם 5 ילדים קטנים. הרגשתי שאני צריכה ללדת. בעלי ראה שאני מרגישה לא טוב ולקח אותי לבית חולים צפת. הרופאים שמם היה מנדל ופישמן. הם עשו לי ניתוח ואמרו שהילד מת. בבוקר בא רופא לביקור ושלחו אותי שוב לניתוח. שאלתי איפה הילד שלי, מה עם הילד שלי? אמרו לי, היה לך בן והוא מת. שאלתי איפה הגופה שלו? אני לקחתי את העדות, אז היא אומרת לי שהם סימנו לה ככה עם היד. אחרי שהרופאים הלכו, בא בחור ואמר שאני צריך לצלם אותך, את האימא. שאלתי למה, הוא אמר, מה אכפת לך? צילם אותי פעמיים והלך. לא יודעת מי הוא היה, לא ראינו את הילד, לא חי ולא מת. כל השנים אני לא יודעת איפה הילד שלי. אבא, יליד איראן, אשתי כבר הייתה בחודש השמיני. הגענו ואחרי כמה זמן אשתי הרגישה לא טוב. לקחו אותנו לטבריה לבית חולים הסקוטי. אשתי ילדה והביאה בת. לקחו את אשתי למקום אחר. הייתי הולך לבקר את הילדה ובכל פעם היו מרים לי אותה מאחורי חלון, לא נתנו לי להחזיק אותה. היה לה שיער ארוך, ילדה יפה שאני משתגע להיות איתה, היא הייתה הראשונה שלנו. במקביל אשתי הייתה מאושפזת אבל במקום אחר. אשתי השתחררה ובאנו לקחת את הילדה אבל הם התחילו לגמגם. היינו בארץ חודש חודשיים והעברית שלי הייתה לא טובה. הם מסמנים לי עם היד לכו ואני לא מבין מה הם רוצים. לא היה מי שיתרגם, לא הראו לי את הילדה. ראיתי אותה לפני כן והכל היה בסדר. בלי תעודת פטירה, בלי שום דבר. היו צריכים להראות לי גבייה לפחות. עד עכשיו שאני הולך לטבריה הגרון שלי כאילו מישהו חונק אותי. אני הרגשתי שהיא לא מתה אלא לקחו אותה. אחרי זה עם הבן שלי בהיריון השני פחדתי לקחת אותו לבית חולים, הוא פחד לקחת את האימא ללדת בבית חולים. נתתי לאימי לילד אותו, לילד את אשתי באוהל, פחדתי מבית החולים, עד עכשיו עוד כואב לי והלוואי ויכולתי לראות את הילדה שלי. אח הבכור מספר, אבא בא מספר פעמים לבית החולים וראה את הילדה, ההורים כל הזמן היום מדברים על זה, אני נולדתי באוהל, לדעת עקוז של 6-7 שעות, אמי הייתה על סף מוות בגלל זה, באוהל, אבל היא פחדה לקחת אותי לבית חולים. עדות אחרונה, שלישית כאילו, יש הרבה עדויות.
אני ילדתי ברוך השם תאומות בריאות ושלמות. אחותה הגדולה יצאה קודם, אחותה ישבה לידי אז הצביעה עליה, והקטנה נולדה קילו 900, קראנו לה כוכבה. במהלך השבועיים לאחר הלידה אני עליתי לרוטשילד, בית חולים רוטשילד בחיפה, מוציאה חלב ונותנת בבקבוק, מעבירה לאחות של טיפת חלב. לא הכניסו אותי לחדר, לא נתנו לי לראות אותה מהלידה, אבל חלב לתינוקת הייתי מעבירה. פתאום אחרי שבועיים בא לי שוטר הביתה ואומר, מי זה דננברג? אמרתי לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, הילדה שלך נפטרה. ככה פתאום. אני נבהלתי, שאלתי, מה זה נפטרה? איפה הגופה? תביא את הגופה, אני רוצה לקבור אותה. הוא לא אמר שום דבר, לא הביא תעודה ולא כלום, ואני לא יודעת מה השם שלו בכלל. מאז לא שמעתי שום דבר. זה לא יכול להיות, אני אישה פיקחית, אני יודעת שהיא לא מתה, אני רוצה לראות אותה חיה, בריאה, רק לראות אותה. היא לא מבוגרת והתאומה שלה עדיין בחיים. עכשיו, אלה עדויות שהן מאוד עקביות. זאת אומרת, אומרים היעלמותם של ילדי תימן, אבל זה לא היעלמותם. אנחנו מתקשים על המילה חטיפה, בגלל שזה מאוד ברור שההיעלמות הייתה במגע עם הממסד, בעיקר עם הממסד הרפואי. אז מהבחינה הזאת, ברור לגמרי שהייתה שיטה. זאת אומרת, סך הכל אם לוקחים את כל הוועדות ואת העדויות שהגיעו לעמותה, אנחנו מדברים על יותר מ-1,500 עדויות שכולן מצפרות את הדפוס הזה, שתינוק מופרד, מופרד על ידי גורמי רפואה מההורים שלו, בכל מיני המטלות, ואז מודיעים על פטירה, מודיעים על פטירה בלי תעודת פטירה, בלי מקום קבר, עד היום לא יודעים איפה קברים. זאת אומרת, כל התינוקות פשוט בגדר נהדרים למעשה. הורים בחיים, אחים בחיים, אחים שזוכרים שאמא שלהם, זאת אומרת, אחים לפעמים בני 11-12 זוכרים שאמא הלכה ללדת, כאילו, משפחות שלמות שזה. וכמו שלילך אמרה, השתקה ארוכת שנים, עוזי משולה, מה נתפס כעזוי, כמנהיג קאט וכו'. במהלך הפריצה של המשטרה למתחם שלו גם ירו למוות בשלום יסולין, באחד הפעילים שלו, בנוסף לכלייה של משולם. טוב, אני אקריא כמה עדויות של אנשי ממסד, זאת אומרת, דברים שממש אחד לאחד זה, ואז נמשיך את הערב. ככה נתחיל מזה שהסיפור מבחינתנו, מתוך אמונה להיסטוריה שקהילה מספרת קודם כל, לפני המומחים והדיבורים והספקות, קודם כל מה שהקהילה אומרת. אז את זה אולי קודם כל חשוב לבסס. מתי נפתחו העדויות של אנשי ממסד? מתי? נפתחו העדויות האלה? חלק מהעדויות היו חשופות, וזה עדויות שידועות לנו. זאת אומרת, שוב פעם, השתקה היא כל כך חריפה, שלא עושים בהם מספיק שימוש בשיח הציבורי, כי כאילו תמיד מנסים איכשהו להסתיר את זה. זאת אומרת, אנחנו נגיע להקשרים הזה אחרי זה, אבל יש לנו גם עדויות על 1948 שאנחנו יודעים, ופשוט אף אחד כל הזמן מחביאים את זה. אבל מה השאלה? לא, החומרים חלקם לא ידועים, אני אגיע לזה. החומרים שעכשיו נפתחו חלקם לא ידועים, מה שאני מקריא עכשיו זה לא מה שלאחרונה נפתח. עדות של אהובה גולדפרב, היא המפקחת הארצית של השירותים הסוציאליים של הסוכנות היהודית. והיא אמרה את זה בפני הוועדת החקירה הממלכתית, וזה לא היה חסוי, שוב פעם. נשלחו ילדים ללא רישום מחוץ למחנות, זה היה שיטתי ביותר. ואז היא מודה שכששאלו אותה מה עלה בגורל הילד, אז היינו עונים, הילד אינו בין החיים. רוז'ה קושינסקי, אחות בן שמר, אומרת, אני הייתי לוקחת 2-3 תינוקות, היו שולחים אותי מהאמבולנס לאפולה, היו משאירים את התינוקות בריאים ושלמים. זה דווקא גבו את העדות הזאת בכתבת תחקיר, לא בוועדה. למחרת שוב פעם הייתי לוקחת, והייתי שואלת איפה התינוקות, היו אומרים שאינם, נפטרו. מה זה מתו? הם היו בריאים, לא היה להם שום דבר. היו אומרים שנפטרו, זה לא נכון, מסרו אותם לאימוץ. זה אחות. מקודם זה מישהי בכלל מהעבודה הסוציאלית של הסוכנות היהודית, עם שמן המלא. דוגמה אחרונה של איש ממסד, שוב פעם, זה גם באזור שנות ה-50, משנות ה-50, לא אמרתי הזמן, מתחילת שנות ה-50 עד שנות ה-60 בפנים, אבל לסיעה בשנות ה-50. תחילת שנות ה-50. כן, תחילת שנות ה-50. תקופה מאוד מיוחדת בפרסטרת מדינת ישראל. כן. דוגמה אחרונה קצרה, לא הבאתי את זה, זו דוגמה של שופט בית משפט עליון שבתיק אימוץ, שכחתי לשמו של השופט, אומר, מאמצים ילדים בצורה של פיקציה כל הזמן, חייבים שמישהו ידאג, בפרוטוקול כותב את זה פסק הדין שלו, מאמצים ילדים בצורה של פיקציה,
בצורה של, הוא מתאר איזה ביטוי כזה של קומבינות, וזה משהו שחייב להיפסק. זה העדויות, וזה ככה על קצה המזלג, איך שאנחנו תופסים את הפרשה, ואנחנו פועלים להכרה. זאת אומרת, דרישה מהמדינה להכיר בפשע הזה. אין את זה עדיין, יש פתיחה של ארכיונים, אנחנו נגיע לזה, אבל אין עדיין הכרה מלאה, התנצלות, בפני המשפחה, או יום זיכרון. אפשר לחשוב הרבה דברים, אבל הכרה שנעשה כאן פשע. זהו בינתיים ממני. אני אדם שמושפע מאוד מהתזות על ההיסטוריה של וולטר בנימין. ואחד הדברים שהוא אומר, שלהיסטוריה אין, לאירועים ההיסטוריים, אין מאורעות ההיסטוריים, אין משמעות. רק אנחנו, בני האדם החיים, נותנים להם משמעות. ואני רוצה למשמעות, ויש מלחמה על המשמעות. ואני לא צריך, איך אומרים, הוא מצטט ניטשה שמה, אנחנו לא צריכים את ההיסטוריון כמטייל העצל בגן הדעת. כלומר, אנחנו מתעצבנים כשאנחנו קוראים היסטוריה, ונותנים, אומרים, זה נכון, וזה לא נכון, זה פשע, וזה ככה. הדבר השלישי, ואולי הכי חשוב, שאנחנו מחפשים את ההיסטוריה של הקורבן. ואת ההיסטוריה של הקורבן מאוד קשה, מאוד קשה, אתה מקריא עדויות, ככה מחפשים היסטוריה של הקורבן. אתה לא כותב כתיבה היסטורית ליניארית. פה ככה, מלקט אותו, ככה אפילו משתמש וולטר בנימין, מללקט את, את המאורעות. כי המוות והתבוסות של הקורבנות קוטעים את ההיסטוריה שלהם. היסטוריה מקוטעת, אתה צריך. לכן אנחנו מסתכלים על העניין הזה כאשר יש מסך עשן ויש השתקה ויש כל מיני ועדות בגרוש וכל מיני דברים כאלה. אבל בכל זאת, מעבר לכל דבר, לא יכול להיות הגיונית שיש כל כך הרבה ילדים בסוגריים שנעלמו, בלי שהייתה יד נעלמה שהעלימה אותם. אז זה הנחת היסוד שלי. למה אני מניח את ההנחת הזאת? כי זה לא בניגוד לתפיסת העולם של הציונות. התפיסה של המזרחי ושל הצד הערבי ביהודי המזרחי הוא שלא אכפת להם הילדים שלו. אתם לא שומעים את זה היום ברדיו כל הזמן, אומרים הערבים, לא אכפת להם הילדים שלהם? יש להם הרבה ילדים. ובכלל אנחנו, איך אומרים, עושים להם טובה. לוקחים את הילדים שלהם במקום שחיו בדלות ובזה. אנחנו נותנים להם חיים נורמליים, אנחנו מצילים אותם. אז איך אומרים, מישהו אמר לי גזענות תמימה, אני לא יודע אם זה גזענות תמימה, אבל זה תפיסה גזענית, קולוניאליסטית, אוריינטליסטית, שרואה בשביל לקחת ילד או ילדה מאימא ומאבא שלה, מהמשפחה שלה, ובשביל שהדבר הזה יחזור מספר כל כך גדול של פעמים, צריכה להתקיים תפיסת עולם שמאפשרת זאת, אחרת זה בלתי אפשרי. יחס אל האחר התימני במקרה זה, של תת אדם, של לא אדם, וזה גם לא היה בשנות ה-50, ככה התייחסו אליהם מתחילת המאה ה-20. בדיוק ככה. יש אלבון של דור שלם, שהאלבון עדיין נמצא פה. הרבה פעמים אנחנו מדברים עם הילדים גם. והילדים אומרים, ההורים היו מדברים, וההורים היו בוכים, וההורים היו... בטח. זאת אומרת, זה לא, יש אלבון. וזו שאלה טובה, איך האלבון הזה מתועל. זה גם בפסיכולוגיה, מה אתה עושה עם הכאב שלך? מה אתה, איך אתה מאבד כאב? וזה מתכתב עם מה שאת אומרת, איך שהכאב מעובד. זאת אומרת, במידה רבה, זה דיון היסטורי לא רק על התימן, אלא בכלל האיבה של מזרחים כלפי מה שנתפס פה כשמאל וכלפי מה שהוא מייצג. זאת אומרת,
אותו שמאל שמדבר על סוציאליזם וכולי, כן, בסרט אשכנז אתה אומר, אותם אנשים שאומרים סוציאליסטים וכולי, זה אותם אנשים שהורסים את הבתים ולוקחים את האדמות ומגרשים. אז המזרחי יכול להגיד, אותם אנשים שאומרים שהם שמאל, חוטפים את הילדים ושולחים לניסויים רפואיים את הילדים, ודיברת על תפיסות עולם אירופאיות, אז יש היגיינה כלפי ילדי תימן, היגיינה, הם פחות היגיינים, יהיה להם טוב יותר אצלנו כי הם מלוכלכים. בטח. ויש במערכת החינוך תפיסה שלמה של קוגניציה. קוגניציה, כתוב, בדוק, מנכ"לים של משרדי חינוך ראשונים שהם החליטו שלמזרחים לא מתאים ללמוד עיוני, הם אומרים היכולות המופשטות של ילדים מזרחים פחות טובות. כשמדברים על אלבון זה, זה האלבון שאני מרגיש על אבא שלי. יש את התיאוריה גם של הפיגור המשני. כן, כן. שכאילו הם לא מפגרים בגלל הגנים, אלא בגלל המשפחות שלהם והעבירה שלהם. אם אתה מוציא אותם מהמשפחות, אז הם יכולים להפוך לאנשים נורמליים. הקורבנות המדוקאים ביותר תמיד צריכים לחפש גם את בעלי הברית הטבעיים שלהם. אני חושבת מעבר לזה שאנחנו צריכים לזכור, וזה דבר שלא לא אומרים הרבה במרחבים כאלה, הכיבוש, הציונות, הקולוניאליזם, הדיכוי פה, הם לא נצחיים. הם לא יהיו קיימים לנצח. הם מאורע היסטורי עם התחלה, אמצע וסוף. בסופו של יום, מתי שהוא, אנחנו נצטרך לחיות פה, בין הירדן לים, יהודים ופלסטינים, ביום שאחרי הציונות וביום שאחרי הכיבוש. אנחנו נוטים לשכוח שזה יקרה מתישהו, אבל זה יקרה מתישהו. ונסיים פה. נסיים זה שזה יקרה מתישהו. עכשיו, ביום שזה יקרה, תצטרך להיות פה חברה חדשה. תצטרך להיות פה חברה חדשה. ומישהו יצטרך להניח את היסודות לחברה הזאת. אני חושבת שהאפשרות לברית הזאת של יהודים ערבים, מזרחים ופלסטינים ערבים, היא בסופו של דבר היסודות שאנחנו עליהם יכולים לבנות את החברה החדשה שתהיה פה ביום שאחרי הכיבוש וביום שאחרי הציונות. ואולי בזה נסיים.